בואו נדבר על הנושא הזה של מעצר ילדות קטנות בהפגנות נגד ההתנתקות. אתמול עמית סגל ניסה לנגח את השופטת בדימוס איילה פרוקצ'ה סביב הסיפור הזה של מעצר ילדות קטנות בהתנתקות. ואני שוב ושוב ושוב שומע את האגדה האורבנית הזו, וכבר קורא על זה יותר משבועיים, עוד לפני שעמית סגל עשה את העניין הזה עם פרוקצ'ה. אני שומע כאילו זרקו ילדות קטנות למעצר עד תום ההליכים רק כי הן ירדו לחסום כביש, רק הורידו רגל. ונראה לי שהגיע הזמן לשים סוף לחרטה הזו. יש לי גם לא מעט חברים ציוניים, ערכיים, שאני אוהב אותם אהבת נפש, עם כיפות סרוגות, בלי כיפות סרוגות, אבל ימניים, שאשכרה מאמינים לחרטה הזו. האמת היא כזו, במהלך החודשים מאי-יוני 2005, היו הפגנות נגד ההתנתקות. היו בעיקר שני ימי שיבוש משמעותיים מאוד, שבמסגרתם חסמו עשרות צמתים וצירים ברחבי הארץ. כאשר חלק גדול מהאסטרטגיה של הימים האלה, הייתה לשלוח ילדים וילדות צעירים, בעיקר ילדות, להיות בחזית. הם היו אלה שהדליקו את הצמיגים, שרצו מול השוטרים ובלבלו אותם, חלקם גם התעמתו עם שוטרים, ובגלל זה, מן הסתם היה גם יחסית הרבה יותר עצורים בגילאים צעירים, גם בנים וגם בנות, ובעיקר הסיפור של הבנות תפס תאוצה. בעולם נורמלי, הילדות האלה שנעצרו, היו נעצרות, ותוך כמה שעות משוחררות. אבל במקרה שלהן, הן החליטו לא להזדהות בפני השוטרים, ולא להזדהות בפני בית המשפט. לא להזדהות בפני בית המשפט, והם אפילו קיבלו הדרכות מקדימות, איך להימנע מזיהוי, איך לא יזהו אותם, איך לבלבל את המשטרה, איך להקשות על המשטרה את הזיהוי. גם הבנים וגם הבנות תחליפו בגדים, תחליפו כיפות וכן הלאה. עברתי על פרוטוקולים של הדיונים, עברתי על כותרות העיתונים, דיברתי עם אנשים שהיו מעורבים, רואים בבירור שלא היו כאן ילדות תמימות, שסתם, כמו שמציגים, מוחלט להחזיק אותן במעצר עד תום ההליכים. מדובר בילדות שגופי האכיפה התחננו אליהן, גם בתי המשפט וגם השוטרים התחננו אליהן ולהורים שהזדהו כדי שיוכלו לשחרר אותן, לתת תלונה, לתת צו הרחקה או משהו חלופי, אבל בגלל שהן סירבו להזדהות, שחשוב להבין, זה משהו חסר תקדים בכל קנה מידה, שהעצורים מסרבים להזדהות ימים על ימים, גם בפני השוטרים וגם בפני בית המשפט. עומדים מול בית המשפט ולא מוכנים להזדהות, וההורים לא באים. הם נאלצו בגלל הדבר הזה להישאר במעצר עוד ועוד ימים. קראתי אפילו רעיון, לדוגמה, עם אבא ששתי הילדות שלו היו עצורות 18 ימים. שאלו אותו, למה אתה לא הולך להזדהות, להגיד מי הילדות, ולשחרר אותן בערבות? אז הוא אמר, אני לא יכול לשכנע את הבנות שלי להשתחרר ממעצר. זו החלטה שלהן. הן מאמינות שכך הן ישפיעו ויצליחו למנוע את ההתנתקות. הוא גם אמר שהן מתעקשות לא לוותר ולא לגלות לשוטרים את שמותיהן. הן יודעות, הן נחושות והן מבינות את המחיר. כששאלו אותו האם הוא מוכן ללכת ולשחרר אותן בערבות, הוא אמר, מדובר בעניין עקרוני. הוא אומר על עצמו, אני לא יכול להכתיב להם. צריך להבין, לא מדובר בהגדה הזאת של ילדות שרק הורידו רגל לכביש. זה לא נכון, זה פייק, חרטה. מדובר בילדות שחסמו צירים שוב ושוב ושוב ושוב. חלקן התעמתו עם שוטרים, נשכו שוטרים, קיללו שוטרים, ביזו את בית המשפט, הפרו צווי הרחקה. עכשיו שלא תבינו אותי לא נכון. אחרי שחפרתי בנושא, אני חושב בהחלט שהייתה פה סוג של יד קשה מצד הפרקליטות או מצד המשטרה או גם וגם. אבל מכאן ועד הסיפורי אלף לילה ולילה שסופרו, זה הבדל של שמיים וארץ. שמיים וארץ. לא ילדות תמימות שרק הורידו רגל על הכביש. זה לא היה. לא ראיתי מקרה אחד כזה של מישהי שסתם הורידה רגל לכביש ונעצרה עד תום ההליכים. גם לא היה פה מהלך תמים, היה פה מהלך מאורגן, אידיאולוגי, אני מעריך את האידיאולוגיה שלהם, אבל אידיאולוגי, שעמדו מאחוריו ארגונים, שהתנגדו להתנתקות, ההורים היו מעורבים, חלק מההורים אפילו עודדו את זה. בקיצור, יאללה, גם את השקר הזה אפשר לשים מאחורינו ולדבר על מה שחשוב באמת. מה ממשלת בן גביר, לוין, רוטמן, סמוטריץ' רוצה לעשות? למה היא מנסה להרוס את המדינה? למה היא מנסה להחריב את מערכת המשפט ואת המרקם החברתי של כולנו? מה עומד מאחורי התוכניות הזדוניות שלהם?